ברוכים הבאים ליום השני המרכזי של הכנס לימודי מוגבלות והחברה בישראל. ואנחנו נתחיל. אירווינג זולה היה פרופסור לסוציולוגיה באוניברסיטת ברנדייס, אדם עם מוגבלות פיזית שהיה גם אקטיביסט, רבים מכם מכירים, וחיבר כתבים בסוציולוגיה רפואית וזכויות של אנשים עם מוגבלויות. הוא היה חבר מייסד של האגודה ללימודי מוגבלות והעורך הראשון של Disability Studies Quarterly. אירווינג זולה ראה ברפואה מוסד של פיקוח חברתי ותיאר בכתביו את השתלטות השיח הרפואי על היום יום של הפרט ועל האופן שבו אנחנו מבינים תהליכים חברתיים. זולה היה הראשון שכתב על מוגבלות כעל מושג מובנה חברתית. והוא שואל בראשית שנות ה-70, מדוע אין תנועה של אנשים עם מוגבלות, עם מוגבלויות? ותשובתו היא אז שעדיין לא מצאו את המשותף להם, עדיין לא הצליחו להפוך את הלקות למקור של גאווה. היום, כמעט 50 שנה אחרי, אנחנו כבר יודעים שבעולם, ובמידה מסוימת גם בארץ זה כבר כן קורה, ומבקשים לבחון את התהליך הזה מזוויות שונות. ישראל, אנחנו יודעים, יש בה מגמות אהוגניות, יש בה חוסר סובלנות לפעמים כלפי הגוף והנפש האחרים, ויחד עם זאת, אנשי דיסציפלינות טיפוליות, בעיקר מרפאים בעיסוק, משפטנים וגם אחרים, שבמקומות אחרים מותקפים על ידי תנועות של נכים, מובילים כאן ותומכים בתנועות נכים מקומיות. יש כמובן עוד הבדלים רבים בינינו לבין ארצות אחרות, באופן התפתחות התפיסה הביקורתית של מוגבלות. לכן יזמנו את המושב הזה. רצינו להבין את המהלך הביקורתי של מוגבלות בישראל. מה קרה, מה קורה, ואולי גם מה עשוי לקרות כאן. בשולחן העגול הזה יש נציגים של 4 דיסציפלינות, שכל אחד מהם התבקש לסייע לנו להבין את המקום של חשיבה ביקורתית על מוגבלות בישראל. אז מטרת הדיון שלנו הוא מיקוד וסקירת הפרספקטיבות השונות על הקשר שבין לימודי מוגבלות והחברה בישראל, ובעיקר על השינויים שמתרחשים כאן ב-20 השנים האחרונות בתחום לימודי המוגבלות ובינם במשפטים, במדיניות ממשלתית, בעבודה סוציאלית ובסוציולוגיה. אז מה שנעשה זה שכל אחד ממשתתפי השולחן העגול ייתן בתורו את הפרספקטיבה שלו, ואחר כך אפנה כמה שאלות לכולם ובסוף נקיים דיון פתוח עם הקהל. אני שמחה להזמין את ראשונת הדוברות, לפני זה אני אציג אותה ואז נתחלף. פרופסור נטע זיו היא מרצה ומנהלת התוכנית הקלינית בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב כאן. היא בוגרת הפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית ובעלת תואר LLM מ-American University בארצות הברית, בעלת תואר דוקטור מאוניברסיטת סטנפורד קליפורניה. פרופסור זיו עבדה כ10 שנים כעורכת דין באגודה לזכויות האזרח וייצגה בתיקים רבים בענייני זכויות אדם ואזרח, ביניהם בג"ץ אליס מילר נגד שר הביטחון ובג"ץ קדן נגד מנהל מקרקעי ישראל. כמו כן הייתה בין מקימות הארגון בזכות, המרכז לזכויות אדם של אנשים עם מוגבלות בישראל, ושימשה כיו"ר הארגון בין השנים 1993-1996. פרופסור זיו מלמדת קורסים בנושאי אתיקה מקצועית ואחריות מקצועית של עורכי דין, זכויות אדם, משפט ועוני ולימודי ביקורת מוגבלות. היא מתמחה בשנים האחרונות בנושא דיור בהישג יד ומנהלת אקדמית של הקליניקות לדיור, קהילה ומשפט. שאלנו את פרופסור זיו על השינויים שמתרחשים באמת ב-20 השנים האחרונות בתחום לימודי המוגבלות בישראל והקשר בינם לבין משפטים, גלגולי התפיסה הביקורתית של המוגבלות על סוכניה המרכזיים, ביטוייה ומה עוד צריך לקרות כדי שהשיח הביקורתי יוטמע בכל שיח חברתי ובכל תהליך של יצירה ובחינת מדיניות בישראל. נטע. בוקר טוב, ברוכות הבאות, ברוכים הבאים, זה ממש, ממש כיף להיות פה, לפגוש כל מיני אנשים שלא ראיתי הרבה זמן, וגם אלה שאני ראיתי... לא שומעים. איך עשיתי את זה? ראית את זה. בכל זאת, שומעים? עכשיו שומעים? אוקיי.
אז אמרתי שאני שמחה להיות פה, ואני באמת שמחה להיות פה. תודה רבה למרכז ספרה, לבית אלין ולנציבות על השותפות בארגון הערב הזה, היום הזה. מה שאני רוצה לעשות בעשר הדקות הראשונות, זה לתת איזה, ניסיון לתת איזה מבט כללי, אולי קצת ממעוף הציפור, על איפה אנחנו נמצאים היום בישראל, בכנס הזה, שהוא ללא ספק חלק מהתהליך של ההתהוות והכינון של תחום הידע הזה, הדיסציפלינה הזאת, הצורת חשיבה הזו, שאנחנו קוראים לה לימודי מוגבלות, כי זה לא טריוויאלי. אני רוצה לשאול שאלה יותר גדולה בהתחלה, איך מתפתחים רעיונות חדשים, איך מתפתחות תפיסות ביקורתיות, בתחום שלנו, ורק חלק מהדברים נמצאים על הלוח, אז הדבר הזה שאנחנו קוראים לו לימודי מוגבלות או ביקורת מוגבלות, מציע לנו הבחנה בין הלקות הפיזית לבין החוויה של המוגבלות שהיא חוויה חברתית, מציע לנו הבחנה בין מודל רפואי, מודל אישי, מודל הטרגדיה, כן, לפי המוגבלות היא טרגדיה, לבין המודל החברתי שרואה מוגבלות כתוצר של חסמים, דעות קדומות והבניות. לימודי ביקורת מוגבלות מאתגרים את הרעיון של נורמליות ומציעים במקומו תפיסות של שונות. בשלב מסוים נכנס המשפט לתמונה, ומדבר איתנו על זכויות, על זכויות אדם, לעומת תפיסות של רחמים וחסד. אנחנו מוצאים בעולם המוגבלות את הרעיון של גאווה, של זהות, זהות אפרמטיבית, מול הסתרה, בושה. ובאמת כמוגבלות לפעמים מופיעה לנו כמיעוט חברתי בקבוצות מסוימות שרוצים להשוות את עצמם לקבוצות אחרות. והשאלה איך זה קורה? זאת אומרת, מה התהליך שמתרחש, ובכל חברה ובכל מקום הוא מתרחש בצורה אחרת, ואיך אנחנו יכולים להבין את המקום שבו אנחנו נמצאים היום כאן בישראל? זאת הקריאה שלי של המצב. אני לא בטוחה שכולם יסכימו שזאת הקריאה היחידה, אבל אני חושבת שאנחנו, כדי לנסות לפענח את התהליך הזה, אפשר לדבר בכלל על תיאוריות של שינוי, וביניהם תיאוריות של שינוי בצד הרעיוני. מדברים, אני חושבת, בספרות הזו, קודם כל, על המקום שיש למאבקים ציבוריים, בכל התנועות החברתיות, ואחת מהן גם התנועה לזכויות אנשים עם מוגבלות. יש לנו לא פעם זרקור ש... מדבר על המאבק הציבורי. אנשים יוצאים מהבית, אנשים יוצאים לרחובות כי משהו בסדר הקיים, כי משהו במצב הקיים נראה להם לא צודק, נראה להם לא נכון. אנחנו רואים כאן תמונות בשחור לבן משנות ה-70, מאנגליה ומארצות הברית. שם התחילו המהלכים האלה כבר לפני כמה עשורים. Injustice anywhere is a threat to justice everywhere. 20 שנה לאחר מכן, בישראל, איך אפשר לחיות מ-2342 שח לחודש? ואנחנו מדברים כבר על תנועה. אוקיי? אז איזשהו רכיב מאוד חשוב בכל התהליך הזה של השינוי, שאנחנו מתחילים לחשוב אחרת, מתחילים לפרש את המציאות אחרת, כרוך בשאלה האם יש לנו כאן גם איזשהו מאבק ציבורי. עולם המשפט הוא עולם חשוב גם הוא בתוך התהליך הזה. המשפט מדבר איתנו על זכויות. זכויות יש להם הרבה מאוד כוח. כשאנחנו באים לציבור, לכנסת, לבתי משפט, לצד השני, למעסיק, למי שנותן שירות, ואנחנו מדברים על זכויות, הרעיון של הזכויות אמור לנצח הרבה מאוד דברים אחרים. הוא אמור לנצח למשל את הטענה אין לי כסף. הוא אמור לנצח למשל את הטענה שאתם שונים ולכן לא מגיע. הרעיון של שוויון, הרעיון של אוטונומיה, של כבוד,
אנחנו רואים חקיקה בארצות הברית כבר ב-1990, חוק מאוד רחב שמדבר על The Americans with Disabilities Act. אנחנו רואים באוסטרליה מ-2005 את ה-Disability Discrimination Act, אנחנו רואים אצלנו את החקיקה מ-98 וה-Equality Act מ-2010 באנגליה, שעשתה מהלך יפה שיחדה את כל הקבוצות שתובעות שוויון, נשים, מיעוטים לאומיים, מיעוטים דתיים, אנשים עם מוגבלות, אנשים מבוגרים, ואמרה יאללה כולם באותו חוק שמדבר על שוויון. כלומר יש לנו פה איזשהו איסוף של כל הקבוצות שטוענות לשוויון בדבר חקיקה יחיד באנגליה. אז יש לנו את המקום של המשפט בסיפור הזה. אני רוצה לדבר על המקום של של אנשי השירות ושל אנשי המקצוע. בתפיסה הקלאסית, בשלבים הראשונים של המהפכה הגדולה, של הרעיון הגדול של מוגבלות, אנשי המקצוע ואנשי השירות ייצגו את התפיסה הישנה. הם ייצגו הרבה פעמים את המודל החברתי, הם ייצגו את השמרנות, הם ייצגו את המקום שממנו אנחנו רוצים. מה אמרתי? המודל הרפואי. יפה, אתם מקשיבים. אני אוהבת שזה קורה לי בשיעור שמתקנים אותי הטעויות. נכון, הם ייצגו את המודל הרפואי, ייצגו את המודל השמרני. יכול להיות שזה היה נכון בשעתו כדי לשבור ובאמת לצאת מתוך המודלים היותר שמרניים, אבל אין ספק שהיום אנחנו נמצאים כאן, כן, בחסות של אלין בית נועם, קבוצה פורצת דרך בכל מה שקשור גם לשירות וגם לחשיבה ביקורתית. במשך שנים בית איזי שפירא התחיל במתן שירות, התקדם לעבר עריכת הכנסים הראשונים בנושא של חשיבה ביקורתית על מוגבלות. איך אנחנו מטמיעים את התפיסה החברתית ביקורתית לתוך מתן שירות. יש לנו כאן בקהל אנשי שירות לא מעטים, אנשי מקצוע, חברים לדרך, הם בוודאי כבר לא האויב במרכאות של פעם. הזירה הבינלאומית הפכה להיות זירה מאוד חשובה, זירת סינגור. יש לנו כבר אמנה בינלאומית מ-2005 בנושא של זכויות אדם, יש לנו ארגוני זכויות אדם בינלאומיים שעושים ניטור ומעקב אחר מצב זכויות האדם במדינות שהן פחות דמוקרטיות, שהן פחות מתקדמות. אנחנו מדברים כבר על תנועה גלובלית, אנחנו כבר מדברים על איזושהי ספרה שגם שם מתרחשת חשיבה חדשה. וכמובן אנחנו מדברים על האקדמיה, ולא סתם שמתי אותנו בסוף, כי לפחות בישראל הרעיון של פיתוח הכוח שיש לאקדמיה בהצעה של רעיונות חדשים, בהצעה של חשיבה ביקורתית, של מחקר, מחקר לא המחקר המסורתי על אנשים עם מוגבלות, אלא מחקר מתוך החשיבה הביקורתית, בישראל הוא היה האחרון שהתפתח. אני נותנת לכם ככה עכשיו סניק פריוויו, איך קוראים לזה? לקריכה שמופיעה בצד שמאל למעלה, לימודי מוגבלות בישראל נקראה. אתמול לא יצא, יצא, הוא עכשיו תקוע בגלל ביטול חוק הספרים, הוא כבר ממש יושב במכונת הדפוס, כמו שנקרא, אבל בגלל השינוי בחוק הספרים לא יוצאים ספרים עד 1 בספטמבר, אבל הוא כבר כרוך וכבר יש לו מראה והיקונו היקונו, אז יש לנו גם פעילות אקדמית. בישראל, אם אני ככה רוצה להסתכל על כל הרכיבים שדיברתי עד עכשיו, איך אצלנו הדבר התרחש, עוד לפני המאבקים המשפטיים ובתי המשפט, בישראל היו במשך השנים הרבה מאוד ארגוני שירות חזקים, כולנו מכירים את אקים, אלין, אלות. הארגונים האלה לקח להם זמן עד שהם הפנימו את התפיסה היותר חברתית ביקורתית, אבל הם היו ארגונים מאוד מאוד חשובים לייצג את האנשים עם מוגבלות. אבל אני כן רוצה את העידן החדש של המעבר
לגישה הביקורתית או החברתית למוגבלות, להציב בערך לפני 20 שנה, וכמו הרבה דברים שקורים בישראל, אצלנו השלב הראשון היה שלב משפטי. המאבקים הראשונים בישראל להכרה ולקידום הרעיון שמוגבלות זה עניין של זכויות אדם, זה עניין של כבוד, זה עניין של הבניה חברתית, התחילו כמאבקים משפטיים על ידי משפטנים. רק 5 או 6 שנים לאחר מכן אנחנו רואים את ההפגנות, זאת אומרת ההפגנות, אותו רכיב של מאבק ציבורי, המאבקים של 99 ו-2001 כבר גם כן הפכו להיות איזשהו מאבקים קנונים בתוך הציבור הישראלי. אז באמת יש לנו אותם בעקבות המאבקים המשפטיים. יש לנו ארגוני סינגור שעצמי שקמו במקביל או מיד לאחר מכן, המרכז לחיים עצמאיים, נגישות ישראל, זאת אומרת אנשים עם מוגבלות עצמם לוקחים אחריות ולא רק יוצאים לרחובות אלא למעשה מקימים ארגוני סינגור עצמי. אנשי מקצוע שבעצם אימצו והטמיעו את החשיבה הביקורתית והתחילו לפתח שירותים שפועלים על בסיס העקרונות של הגישות הביקורתיות למוגבלות. והנה אנחנו כאן באקדמיה, טיפה הסתרחה מאחור בישראל. אגב, במקומות אחרים בעולם האקדמיה והאקטיביזם הלכו יד ביד. ממש תוך כדי ההפגנות התחילו המחקרים ופיתוח הרעיונות באקדמיה. אצלנו האקדמיה בישראל קצת אחרה בביסוס של תחום הידע הזה בישראל, אבל אנחנו לגמרי נמצאים היום בעיצומו של המהלך הזה. יש לנו בחיפה ויש לנו בירושלים ויש לנו, אתמול שמעתי, המכללת תל אביב יפו רוצה לפתוח חוג, תחום ללימודי מוגבלות, וזה דבר שתופס, וזה דבר שטוב שהוא תופס, והוא אינטרדיסציפלינרי. אנחנו כאן בכנסים, יש לנו כבר חומרים, יש לנו כתיבה, אתמול שמענו בערב, באמת כתיבה ברמות התיאורטיות, אולי הגבוהות ביותר, שמנסות להטמיע את החשיבה הביקורתית בנושא של אומנות ומדעי הרוח, וגם הכנס הזה הוא חלק חשוב מכל התהליך הזה. אני מקווה שמכאן נוכל אחר כך להמשיך ולדבר באמת גם על המקום של המשפט, אבל ככה אני רואה את המקום שאנחנו נמצאים בו היום. שוב, תודה רבה למארגנים. תודה לך.